ברשות הציבור הקדוש, אנחנו בפרשת כי תישא. יש פה דיבור שאני ככה כל שנה שמעת אותו מאביב המורה הרב אמיר כץ, מדרש נפלא שיש בו לימוד גדול לעבודת השם, לחיים, על הפסוק ויחל משה את פני אדוני אלוהיו ויאמר למה אדוני כלפיך ועמך וכו' וגומר. אז שואלים חז"ל במדרש, מה זה ויחל? מה זה לשון ויחל משה? אז יש כאן הרבה דעות במדרש, מה זה ויחל? מה זה ויחל משה? אז אני אקרא רק מה שאומרים, ורבנן אמרי, מהו ויחל משה? עשה את המר מתוק. ויחל לשון חילוי, כמו חלווה, כן? להמתיק. ויחל משה, הוא עמד להמתיק את הדינים. היה דין גדול על עם ישראל, ויחל משה, הוא בא להמתיק את הדין בשורשו, להמשיך רחמים גדולים על עם ישראל. מאיפה הוא למד את האבוידה הזאת? תראו משהו נפלא. כיצד? אמר רבי ברכה בשם רבי חייא בר עדא, דיפה בשם רבי שמעון בר נחמן, כיוון שבאו ישראל למרה, כשעם ישראל יצאו אחרי שירת הים וכו', הלכו למרה, מה כתיב שם? ויבואו מראתה. התחיל משה מערר בליבו ואמר, המים הללו למה נבראו? מה הנאה יש לעולם בהן? מוטב היה אילו לא נבראו. וואי וואי, משה רבן מגיע מים מרים, תחשבו, אתה הולך במדבר חם, אתה מגיע למים, הם מרים, מלוכים. וואי, זה אומר משה רבנו, הוא חושב בדעתו, מה זה בריבונו של עולם? מה אתה עושה? כן? מפחיד. מערר בליבו, כן? מוטב היה שלא אילו לא נבראו. ידע הקדוש ברוך הוא מה היה מחשב בליבו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא תאמר כן, ולא מעשה ידיין. רבנו, איך אתה מדבר? מה זה, מעשה ידי, היה עדיף שלא נבראו, מה, אני לחינם ברברתי אותם? כן? בוא נתקדם בבקשה, חברים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא תאמר כן, ולא מעשה ידיין. יש דבר בעולם שלא נברא לצורך? אלא אני מלמדך, האך תהא אומר. אמור כך, עשה את המר מתוק. ומיניין שלימדו הקדוש ברוך הוא להיות אומר כך, רמא כתיב, ויצעק אל אדוני, ויורהו אדוני עץ. כן? ויראהו, אין כתיב כאן, ויורהו, אין ויורהו לשון לימוד. כי אנחנו לימד אותו, להורות נתן ללבו. אז בעצם הקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו סוד בעולם הזה, סוד שאנחנו כולנו חייבים ללמוד אותו. לא אומרים לקדוש ברוך הוא, למה עשית? מה עשית? זה לא מה שעושים. אדם רואה מציאות מרה, רואה מציאות כואבת חלילה, רואה איזשהו משהו לא ברור, לא מובן, לא צועק לשם, לא אתה עושה? ולא על עצמו. אלא אומר, עשה את המר מתוק. כן? הוא אומר פה, כיוון שבאו ישראל למדבר וביקש אלוהים לחלותן, אמר לו משה, רבנו של עולם, ביקשת לאבד את ישראל, מחלה אתה אותה מן העולם, לא כך אמרת לי במראה, ומתפלל ואמור, עשה את המר מתוק. ואף עכשיו, חלה מרירתן של ישראל ורפא אותן, הווי ויחל משה. אז הקדוש ברוך הוא מלמד את משה להמתיק את המים המרים, ובזה בעצם הקדוש ברוך הוא, משה רבנו לקח את הלימוד הזה, בשביל כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, ואתה הניחה לי, ואיך הפיום והחלם, הניחה לי, כולם יודעים, הקדוש ברוך הוא בעצם רומז לו, תפוסתי, מה תעשה? את מה שלימדתי אותך, ויחל משה, תמתיק את הדינים בשורשם, תעשה את המר מתוק. גם היום יש אנשים, רואים את המציאות המרה בהר הבית, טוב, מה נעשה? מה נעשה? אוי, דיין, מה עשית? אוי, לא לצעוק, לא, מה שנקרא, לא להתבכיין, לא להגיד מה זה, אלא עשה את המר מתוק. תחשוב אתה איך אתה יכול להמתיק את הדבר בשורשו, להתפלל על זה ולעשות מה שאתה יכול על מנת לתקן את הדבר, להעלות אותו מתוך הדרך הזאת שמשה רבנו מלמד אותם, שהקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו, נלך בדרכיו ומתוך נזכה להמתיק את כל המרירות בעולם, ומפני שמפה יצא תורה ומים מתוקים מן המקדש יצאו לרפא את כל העולם, וכן יהי רצון ונאמר אמן.